אחד מספרי תורה, נקרא ספר שלם, ויהי בלשא אהרון ואמר משה, ואומר אדוני ויפוץ אויביך, ויפוץ מפניך מפניך, ונוחה יאמר שבא אדוני ויבוא צפי ישראל. כלומר, כשאהרון לא במנוחה, שהמקדש לא בנוי, אז צריך להגיד, קומה אדוני ויפוץ אויביך, ונוחה מפניך מפניך. אבל כשהוא ינוח, ויהי כנוח אהרון, אז שבא אדוני ויבוא צפי ישראל. מס דנג מפני אש, כן יבדו בו ימי אלוהים.